שלום חברות וחברים, ותודה שאתם איתי, כאן בועז פיילר, והיום הוא התשיעי לנובמבר 2015, לרגע התבלבלתי שם. אני מקווה שהירח במרובה לפלוטו אתמול לא היה אינטנסיבי מדי בשבילכם אחר הצהריים. אם אתם זוכרים, אנחנו מדברים על זה שהימים הקרובים הם ימים שבהם חשוב שנשים לב מה חסר לנו בחיים, נחזיר את החיים שלנו לאיזון, נתחיל לשים אותם עוד פעם על סוג של מסילה קדימה, בלי לתת לה, להסחות דעת זניחות להסיט אותנו מהמטרות שלנו. ונראה שיש הרבה כאלה, אנחנו היינו באיזשהו סוג של דחיפה קדימה, ופתאום הגיע המזג אוויר הזה, עם הרוחות האלה, ועם האובך הזה, ועם החושך הזה והגשם. וכל מה שרצינו זה קצת להתנחם. עכשיו תראו, כשמרס ווונוס נמצאים ככה על הראש דרקון, הסיפוק שלנו עומד לנו מול העיניים, הוא מתחדד. ובשביל הרבה מאיתנו, התחושת חוסר הזאת פשוט עושה לנו רצון להיכנע. להיכנע למה שחסר לנו. אצל חלקנו זה אוכל, אצל חלקנו זה חושניות, אצל חלקנו זה קניות, כל מה שמנחם אותנו. אבל אנחנו לא טיפוסים שמאמינים בסיפוק של צרכים מיידיים באופן רגעי בחיים שלנו, נכון? לא. אז מה אנחנו כן צריכים לעשות? אנחנו צריכים כן להקשיב למה שחסר, אנחנו צריכים כן לשים לב למה שיצא מאיזון, אבל בצורה שקולה, לנסות ולחשוב, לא להתעלם ממנו, אלא לנסות ולחשוב איך אנחנו מביאים אותו, איך אנחנו יולדים אותו בצורה חיובית, ובריאה בתוך החיים שלנו, בתוך מערכות היחסים שלנו. ככה שזה יהיה משהו שלאורך זמן יעלה לנו חיוך על הפנים וימלא אותנו ולא יעציב אותנו וירוקן אותנו. אם אנחנו נעשה את זה נכון, ביום הזה, עם הזווית המשולשת בין השמש לחירון, יש ממש אלמנט של ריפוי עצמי. אז המון בהצלחה לנו, ואני אראה אתכם מחר. להתראות.